כאשר יגורתי נגררתי ואת מכוניתי במגרש החנייה של העירייה השארתי. ואני עדיין לבדי בעיר הגדולה, ואם כבר לבד אז שיהיה בתנועה, ואם כבר בתנועה אז שיהיה בחברותה ולא בבדידותה. שלום. שלום, שלום. יהי רצון מלפניך משלדיך מאחוריך שתזמן לנו גל ירוק. ואם לא גל ירוק, לפחות שתהיה הדרך ללא פקקים. ואם יהיו... בבקשה. בבקשה, שלום עליך. שלום. אני נחמה בת טיפונה מנקבים דרום, שלום לכולם. מפריעה אני? פשוט נוסעים אנחנו באותה כרכרה, חשבתי אולי נוכל להכיר אחד את השני. אולי אם הנהג יכולה אני לפטפט מעט. הנהג שלנו, חבר'ה מן, הוא ייקח אותנו לתימן. הנהג שלנו מלפפון חמוץ, הוא ייקח אותנו לקיבוץ. אין תרומה שאין לה קופה, אשריך אתה ושקליך, צדקה תציל ממוות. לנהג. צודק אתה וכי העומד בראש המרכבה פטור מלשלם, פטור מלתת צדקה, צדקה. הכסף לנהג. תעביר בבקשה. תעבירי בבקשה. אתה מוכן להעביר? סליחה, תעבירי בבקשה. תעבירי. מי נתן לי ו' שקלים? אני. תעבירי. תעביר. מי נתן לי 10 שקלים? תעביר. את יכולה להעביר בבקשה? מה עם העודף שלי? מה עם העודף שלי? יכולת לתת לי ה' שקלים ולא הייתי צריכה להחזיר לך עודף. תעבירי כבר. אפשר להעביר את הכסף? למה? והיה וקרה ונתנו שני נוסעים 10 שקלים ואני מוצאת רק אחד. אקח את ה10 שקלים ואשליך אותם מהחלון. למי אכפת? מי בוכה? לא. הנה שלך עם ה10 שקלים. נותנת אני 5 שקלים לנוסע עדי. כן. חתיכה בבודדים. תביאי כבר. בסדר, מדוע אתה אחרון הפחם? רק, אתה יכול לעצור לי בבקשה? איפה יורדת? באיזה רחוב? גורדון פרישמן. מדוע לא בשלמה המלך פינת יהושע בן נון? אין פינה כזאת, שלמה המלך הופך ליהושע בן נון. איך הופך שלמה המלך ליהושע בן נון? זה מלך וזה נביא. תעצור לי בבקשה אחרי הרמזור. תעצור לי כאן בבקשה. כאשר רוצה היהודי לרדת, אומרת תפילת 4 המילים, לעצור לי כאן בבקשה, והנהג שולח את הדלת כבמטה קסם ונפתחת המרכבה כמו שערי שמיים שנפתחים והיהודי קופץ ברגליו קלות כאיילה וסוגר הנהג את הדלת. גברת, תחנה סופית. את צריכה לרדת. רק אם יכול אתה לא בכפייה להגיד לי איך אני מגיעה למקום שבו שלמה המלך הופך ליהושע בן נון. תקחי לך ספיישל ותרדי כבר, נמאס, באמת נמאס. לאן? ימה וקדמה, צפונה ונגבה. אבל יכול אתה לקחת אותי למקום שבו שלמה המלך הופך ליהושע בן נון. שמעת על המקום הזה? מונה? ודאי שמונה. היה סמוך ובטוח שאבינו שבשמיים יושב על כיסא כבודו ומונה את כל חטאינו. הדלקת אור בשבת? נרשם. לבשת שעטנז, נספר. וביום כיפור עושה לך דוח שנתי. יודעת מה הבעיה במדינה שלנו? יודעת אני בדיוק מה הבעיה, שכולם רואים את הבעיות, ולא את הטוב והיפה והנשגב והנחמד. הבטנה, מה נאה אילן זה? עומד הוא פה, תמיר ואיתן. מי פנוי. אני יכולה גם לשאול מי פנוי? מי פנוי למצוות ולמעשים טובים? אין צדיק בסדום, לא עונים. מי פנוי לעבודת השם? מי אמר למי השומר הכי אנוכי? קין. אכפת לך שאני אקח את הנושא הזה? אכפת לך שאספר לך מעשייה? אכפת לך לרדת? בנקבים דרום קלה ופשוטה הייתה מצוות ההגעה ממקום למקום, וכאן מכל מסעותיי גורשתי ולא למדתי דבר. מניין תבוא מרכבת הישועה?